kulam, ani Chevy, me Simply Talk Hebrew. I'll start with some exciting news. In our school, Simply Talk Hebrew, we usually cater for women only. We have small groups, up to 7 students in a group, and we do live classes on Zoom. And it's only for women, so anyone who checked our website saw that it's only for women. But we got a lot of requests and people interested because of the YouTube channel, and we've decided to open a group that is going to be mixed, also for men and women. So this is alongside our women's only group. We're going to have another group that is mixed. It's going to be led by me. So anyone who's interested, you could check the link down below and you could see more details. יאללה, מתחילים. תחשבו שאתם יושבים עם המשפחה שלכם בבית ופתאום בום. כל החשמל, electricity, כל החשמל מפסיק. זה אומר, כולם מכירים את זה, זה אומר שפתאום יש חושך, שהמזגן לא עובד, זה אומר שאי אפשר להשתמש במחשב, אי אפשר להשתמש בטלפון, אולי קצת יש בטריה, אז אפשר להשתמש בטלפון לכמה שעות, אבל אין אינטרנט וכמעט שום דבר לא עובד, המקרר, the freezer, המקרר לא עובד, זה לא כיף, זה ממש לא כיף. והילדים קצת דואגים ואתם אומרים, זה בסדר, עוד כמה שעות זה יסתדר. It will be okay. עוד כמה שעות זה יהיה בסדר. ואז אני זוכרת שאני הייתי ילדה וזה היה קורה. זה היה קצת כיף אפילו, כי אנחנו היינו מדליקים נרות ושמים, והיה לנו קצת פנסים, flashcards, flashcards. כל הזמן אני מדברת על flashcards. flashlights, אז היה לנו קצת פנסים, וזה היה מאוד נחמד ולא כל כך נורא, בגלל שאנחנו ידענו שאחרי כמה שעות החשמל והאלקטריסיטי יחזור. אבל מה קורה אם החשמל לא חוזר? לא שעה, לא שעתיים, לא יום, לא שבוע ואפילו כמה חודשים. זה ממש סיוט, nightmare, וזה באמת קרה בפורטו ריקו. אתם בטח זוכרים שבשנה 2017 באי in the island, באי של פורטו ריקו, הייתה סופה, סופה ענקית, הוריקן, שקראו לו מריה. והסופה הזאת הייתה כל כך קשה. היא שברה עצים, היא הפילה עמודי חשמל, electricity poles, ומיליונים של אנשים היו בלי חשמל, electricity. אבל זה לא היה רק יום או יומיים או שבוע. אנחנו אולי שמענו בחדשות, אבל אז אנחנו המשכנו עם החיים, אבל היו מקומות בכפרים, in villages, בכפרים קטנים, שחודשים היו בלי אור, בלי אינפורמציה כמו אינטרנט וטלוויזיה ורדיו, ובלי מקרר, בלי פריג' וגם פריזר. בקיצור, היה מקום קטן, בכפר קטן בהרים in the mountains שקוראים לו אדחונטס, ובזמן כזה שיש כל כך הרבה דרמה וכל כך מסובך, אנשים מחכים שהממשלה, the government, הממשלה תעזור. אנשים מחכים שמישהו מלמעלה יבוא ויעזור, אבל במקרה הזה, in this case, במקרה הזה, אף אחד לא עזר, וזה לקח הרבה מאוד זמן. אז אנשים בכפר קטן, in a small village, בכפר קטן שקוראים לו אדחונטס, אנשים חשבו ואמרו, זה לא בסדר, אנחנו לא יכולים לסמוך to trust, אנחנו לא יכולים לסמוך על האנשים למעלה, אנחנו צריכים לעזור לעצמנו. והם באמת עשו ארגון קטן, ארגון קטן שקוראים לו קאסה פואבלו. סליחה, מי שיודע ספרדית, בבקשה לעזור לי, כי אני לא יודעת ספרדית, אבל פואבלו, קאסה פואבלו. וזה אומר הבית של העם, של האנשים. והם החליטו, במקום לחשוב ולחכות איך אפשר שמישהו יעזור לנו, אנחנו נעזור לעצמנו. והם עשו משהו כל כך מיוחד. הם לא רק הדליקו נרות והשתמשו בפנסים, flashlights, הם התחילו לעבוד ממש רציני עם אנרגיה סולרית, עם השמש. הם התחילו לשים
פאנלים סולריים שלוקחים אנרגיה מהשמש, והם שמו את זה בכל הכפר, in the village. זה פשוט מדהים, כפר קטן שהתחיל להיות מיקרוגריד, הם התחילו לעשות את החשמל של עצמם. אז הם שמו על הגג של הספרייה, the library, של החנות, של בית מרקחת, the pharmacy, בכל מיני מקומות הם שמו פאנלים סולריים בשביל כל הקהילה, the community, והם גם הוסיפו בטריות גדולות כדי שהאנרגיה תהיה גם בלילה, ומתוך החושך הגדול, מתוך כל הטראומה שהייתה להם, היה אור חדש. אז מה זה הסיפור הזה? מה זה הפרויקט? זה מיקרוגריד קהילתי, communal, מיקרוגריד קהילתי, שזה חשמל electricity שהוא לא של הממשלה, the government, זה חשמל של האנשים, אוקיי? אז לא צריך לחכות שמישהו יעזור. והמיקרוגריד הזה הוא כל כך חזק, הוא חזק לא רק טכנית, הוא חזק גם לנפש, to the soul, גם לנפש של האנשים. ובאמת, בשנה 2022 היה עוד הוריקן שקראו לו פיונה, ועוד פעם החשמל, the electricity, נפל כמעט בכל פורטו ריקו, אבל באדחונטס היה אור בגלל המיקרוגריד. זה לא בכל בית, אבל במקומות המרכזיים, the central, המקומות המרכזיים של הכפר, של הוויליג', יש אנרגיה, והם יכולים להמשיך את החיים אפילו כשאין חשמל מהמדינה, from the state. מה יכלו להמשיך? היה בתי מרקחת, pharmacies, בתי מרקחת, מקומות של רפואה, medicine, ואפילו חנויות, ואפילו, אני חושבת שזה מאוד חמוד, אפילו קולנוע, a theater. וככה אנשים יכולים קצת גם ללכת לדברים שהם מאוד חשובים, הם יכולים ללכת לשים את הטלפון שלהם, הילדים יכולים להמשיך ללמוד, וגם אפשר קצת לעשות כיף וללכת לראות סרט בזמן שאין חשמל. הם לא נבהלו, they weren't startled, הם לא נבהלו מהחושך, כי יש להם מערכת, מערכת שלהם. אבל הסיפור לא נגמר כאן. האנשים של קאסה פואבלו הם כל כך חכמים, עם מחשבה כל כך גדולה שהם אמרו, זה לא מספיק, לא רק שיש לנו מיקרוגריד קהילתי, אנחנו צריכים להיות חכמים. אז הם עשו משהו שהם קוראים לזה Living Energy Innovation Lab, וזה משהו שכל אנשים מכל העולם, סטודנטים, חוקרים, scientists, באים ללמוד מקום הקטן הזה בפורטו ריקו. מה זה אומר? זה לב, זה מעבדה שהיא כל כך חכמה, היא מחוברת, connected, היא מחוברת לכל האנרגיות, לכל המקומות עם הפאנלים, והיא רואה, זה הכל במחשב, והיא רואה אם יש הרבה חשמל פה, אפשר לשים את זה פה. אם יש בעיה, היא שולחת הודעה. אם מישהו צריך יותר חשמל, היא שולחת לו יותר חשמל. אז זאת מערכת סיסטם, מערכת כל כך חכמה, והיא בודקת כל הזמן בתוך החיים האמיתיים איך עושים. וזה משהו שאפשר לעשות רק אם יש לב כל כך גדול וכל כך הרבה אהבה ומחשבה ומוטיבציה לעזור. זה לא משהו סתם בשביל כולם. זה משהו שהאנשים בנו בשביל עצמם. וזה כל כך מרגש, כי הכפר, village, הכפר הקטן הזה הפך להיות למודל בינלאומי, מהודו עד אפריקה, מאמריקה הלטינית עד אירופה, כולם באים לראות איך קהילה, community, קהילה קטנה, הצליחה לעשות שינוי כל כך גדול. ומה אנחנו לומדים? כשהמערכת, the system, כשהמערכת נשברת, לא חייבים לחכות עד שמישהו יעזור לנו מלמעלה. אפשר לבנות משהו חדש מתוך הקהילה, עם אנרגיה נקייה מהשמש ועם דברים שחשובים לנו.
ואנשים באדחונטסט הם לא רק חיברו חשמל, הם חיברו תקווה, hope. אז בפעם הבאה שאנחנו נרגיש שהכל חושך, בוא נזכור את הכפר הקטן בפורטו ריקו שהרים את הראש והאיר את כל הכפר מהלב ומהשמש. תחשבו שיום אחד אתם פותחים את העיתון, the newspaper, טוב, מי פותח עיתון? אתם מסתכלים באינטרנט וקוראים את החדשות וכתוב אין יותר יגואר, אין יותר יגוארים בעולם. אני מקווה שזה לא יקרה אף פעם. עכשיו, אני יודעת שיש דברים הרבה יותר דרמטיים ויותר קשים בעולם, ועדיין המחשבה לחיות בעולם בלי החתול הגדול והיפהפה, beautiful והיפהפה והמסתורי הזה, זאת מחשבה מאוד קשה. כי יגואר זאת חיה כל כך מיוחדת, אנחנו קצת אובססיביים עם יגואר. היא כל כך יפה והיא כל כך חזקה והיא כל כך גמישה, flexible, היא כל כך גמישה וגם כל כך מסתורית, כל שהיא עושה מזיז לנו את הלב. יגואר זאת באמת חיה מדהימה. ואנחנו באמת קצת אובססיביים. אנחנו אנשים אובססיביים עם יגואר. יש לנו את היגואר על החולצה. יש נעליים של יגואר ואפילו מכוניות ממש טובות ויקרות של יגואר. אז למה אני מדברת על זה? בגלל שהיגואר באמת נמצא בסכנה. היגואר היה המלך של היער במקסיקו, אבל במשך שנים המספרים שלו ירדו בצורה דרמטית. למה? מה קרה ליגואר? קודם כל, היערות, the forest, היערות שהיגואר חי בהם הם בסכנה. אנשים חותכים עצים, כל החיות שהיגואר אוכל כבר לא נמצאות ביער, וגם אנשים אוהבים לצוד, to hunt, אנשים אוהבים לצוד את היגואר. להיות משהו שאנשים כל כך אוהבים זה לא תמיד טוב, בגלל שאנשים רוצים לקחת את החיה ולקחת את האור, the skin, ולעשות מזה תיקים ולעשות מזה נעליים. וגם היגואר היא חיה קצת מפחידה, scary, ואנשים הורגים את היגואר כי הוא פוגע להם בבקר, to the sheep ודברים כאלה. בקיצור, היגואר הוא בצרות, והחוקרים, the scientists, אמרו, אם זה ימשיך, יכול להיות באמת שאנחנו נצטרך לחשוב על עולם בלי יגוארים. וספציפית במקסיקו, היגואר שהיה המלך של היער, המספרים שלו ירדו וירדו בצורה דרמטית. אבל בשנה 2010 החליטו לעשות פרויקט גדול ולספור קודם כל לראות באמת מה הסיפור של היגואר במקסיקו. אז הם עשו משהו ממש מגניב קול במקסיקו. קודם כל הם שמו הרבה מאוד מצלמות cameras, הרבה מאוד מצלמות בכל היערות. בכל יום המצלמות האלה צילמו, they took photos, צילמו בשקט ונתנו בפעם הראשונה תמונה אמיתית של כמה יגוארים יש. ואז באמת אנחנו, טוב, לא אני, אבל החוקרים, the scientists, החוקרים גילו, the researchers, שבאמת בכל מקסיקו יש רק 4,100 יגוארים. זה היה רגע קשה, אבל אז הם גם אמרו, אוקיי, יאללה, מה אפשר לעשות? בקיצור, במקסיקו הם החליטו לנסות להציל את היגוארים, והם עשו 4 דברים. קודם כל הם עשו שמורות טבע, nature reserved, שמורות טבע שבה היגוארים יכולים לחיות. אחר כך הם גם בנו מסדרונות, halls, כמו מסדרונות ירוקים בין יערות. אז אם יש יער פה ויער פה כדי שהיגואר יוכל לעבור, הם בנו לזה מסדרון ירוק שליגואר יהיה יותר מקום לחיות. וגם הם עשו שיתוף פעולה, cooperation,
עם הקהילות ועם החקלאים, the farmers, כדי ללמוד איך לחיות עם היגואר בלי להרוג אותו. 4, הם באמת השתמשו בטכנולוגיה בשביל לבדוק מה עוזר, מה לא עוזר, וזה לא מפריע, it doesn't bother, זה לא מפריע לחיות, ורק אפשר לבדוק ולעשות אולי קצת יותר פה, קצת יותר פה. ואז ב-2018 הם בדקו עוד פעם, והם כבר התחילו לראות עלייה, והם המשיכו, וממש עכשיו, ב-2024, הם עשו עוד פעם בדיקה, והם גילו שהיגואר במקסיקו עלה ב-30%, 30%. מ-4,100 יגוארים עכשיו יש 5,326. זה עלייה של יותר מ1,000 יגוארים, החיה היפה הזאת, בתוך 10 שנים. וזה סימן אדיר של תקווה, אבל זה גם מזכיר לנו שזה לא נגמר וצריך לטפל בבעיה הזאת. והחוקרים, the scientists, החוקרים אומרים, כדי שהיגואר באמת יהיה בטוח צריך להגיע ל-8,000 יגוארים, ואז אפשר לנשום. בינתיים יש עוד בלגן, עדיין יש אנשים שהם צדים, they hunt יגוארים, ועדיין יש אנשים שקורטים את היערות, the forest, ועדיין יש חקלאים, farmers, שיורים ביגוארים, ועם כל זה, זה אחד הסיפורים הכי מרגשים בעולם של השימור, preservation, כי המין, the species, שנמצא ממש בסכנה אמיתית, מצליח לגדול מחדש, וכל זה בזכות החלטה של אנשים. בקיצור, אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לאבד אפילו את מה שאנחנו הכי אובססיביים עליו, והכי מעריצים והכי אוהבים, אם אנחנו לא נשמור על זה. אבל אם באמת אנחנו נתחיל לשמור, אנחנו יכולים להציל את זה גם. אני מרגישה שזה מאוד רלוונטי להרבה מאוד דברים. אז בפעם הבאה שאתם תראו יגואר על מכונית, על חולצה או על ציור, תזכרו שגם ביערות in the forest, ביערות של מקסיקו, המלך החתול המסתורי הזה מתחיל לחיות. ואם החתול הזה הצליח לחזור מהסכנה, גם אנחנו יכולים להחזיר אור ותקווה לעולם שלנו. אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, באמת שיהיו ברכות. ביום שני הבא זה ראש השנה, אז אני לא אעשה פודקאסט, אבל אני רוצה להגיד לכולם שתהיה לכם שנה טובה, שיהיה אור ותקווה, ובעזרת השם שלום פה בישראל ובכל העולם, והמון המון ברכות ואהבה לכולם. תודה רבה לכם, רק ברכות.